הרב אליהו דסלר בספרו מכתב מאליהו שואל שאלה, איך אפשר להגיע אל האושר? יותר נכון, מי באמת מאושר בעולם הזה? אם נסתכל, ניקח עשיר, אדם שיש לו ברוך השם, וילה, וולבו, כסף, מה שאתם רוצים. האם הוא באמת מאושר? הוא אומר, העשירים, הניסיונות שלהם קשים יותר מהבינונים והעניים. למה? עשיר כל היום בעסקים שלו ותרוי, ואם נופל משהו, וגם כן המחייה שלו מאוד מאוד גבוהה, הגיעה עכשיו הקורונה, חודש, חודשיים שהוא בחל"ת, זה כבר לא צחוק, זה לא 2,000 שקל פחות. הוא רגיל להוצאות של 50,000, 60,000, אז אם הוא פתאום לא מכניס את המשכורת החודשית שלו, הוא נכנס לברוך גדול. אז העשירים, שם לא מצאנו את האושר. אומר הרב דסלר, אולי בינוניים, איפה הם מסכנים? הם כל הזמן מפנטזים. מתי יהיה לי? וכשיהיה לי, כשאני אתחתן עם ההיא, כשאני אקנה את הדירה ההיא, כשאני אביא את האוטו, כשאני אקבל את המשרה. כל הזמן בפנטזיות. מי העניים? בכלל מסכנים. אז שואל הרב דסלר, אז איך באמת אפשר להגיע לאושר אמיתי? אומר הרב דסלר, תדעו לכם תשובה. האושר האמיתי לא נמצא בחוץ, הוא נמצא בפנים. זאת אומרת, זה לא תלוי בדברים חיצוניים, זה תלוי אך ורק בנו. מה זאת אומרת? אדם קונה ברוך השם, סיאטי ביזה חדשה מהחברה, שנת 98. מגיע לבית ספר. מגיע בגיל 17 וחצי, מוציא רישיון, מגיע לבית ספר, קונה לעצמו, מחזיק מפתחות עם זנב של שואל, יש לו זמזם קדמי, זמזם אחורי, ספוילר, מגנזיום, מה שאתם רוצים. הוא מגיע עם האביזה הזאת, כולו נוסע מבסוט, חונה בחנייה, מה זה מאושר? עד מתי? שפתאום רואה את חבר שלו מסביון, מגיע לו עם איזה קורולה חדשה, או איזה BMW, עונה לידו, ויפ ויפ, ההוא עם עם האביזה, פותח את החלון, אח שלי, מה זה? לא, קנו לי ליום הולדת. באותו רגע, האביזה כבר לא שווה כלום. מה השתנה? השתנה בפנים. השתנה הרגשה, הרצון שלי פתאום גדל, פתאום אני רוצה משהו יותר גדול. זאת אומרת, הכל תלוי ברצונות שלי. אם נדע לשלוט על הרצונות שלנו, ונפסיק עם העין שלנו להסתכל על השני, אז נוכל להגיע לאושר האמיתי. נפסיק לחפש כל הזמן את הדרך אל האושר, ונתחיל ליהנות מהאושר שבדרך.